הלווה. טובה. אז הזנב שלה לא ארוך מספיק בשביל לתרום גם, אבל אני בטוחה שהיא הייתה שמחה. נכון, מתוקה. נכון, יפה שלי. נכון. נו, מה את חושבת? יהיה מגניב. יהיה מגניב ממש. It is a good hair day, huh? Yes, I have a good hair day. אני מורידה את הכל. אני עושה גלח. זה מורני. ומה יהיה לזה? אם אני עושה גלח, כן. זה בדיוק אופי. וירון מדבר איתה. כאילו, מספים את הכל, למעלה, לכמה צמות, ואז... נכון, מי שלוש שנים. אז עכשיו עוד פעם. זה שווה את זה. אני מקווה שאני רוצה לעבוד איתו זהו, עכשיו שיש את זה, אני לא מנגל על זה אבל אז את חושבת על זה שיש מישהי שלא יכולה אלמה, חמודה והנה, שלוש שנים זה צמח לי יותר ארוך ממה שזה היה בפעם הקודמת כן, לפני שנתיים זה כבר היה כמעט מספיק, אבל לא בדיוק, אז אמרתי לך זהו. יש סיכוי שהפעם לא יצטרכו לקחת הכל? אבל כאילו מה, ישאירו לי ככה? מה הקטע? לא, אם כבר... הגברים כבר עושים הכל. זה יהיה מצחיק. תשאלי את הספר. לא, אני לא רוצה. אני כאילו חלק מהרעיון זה גם לעשות את הגלח, תוך כדי. נכון, אלמה. אז שימדדו כמה זה יוצא בדיוק. וואו. רגע, אתה היית בברנינג מוש, נכון? אתה מכיר אתכם? כן. אתם מכירים? מה עבד לכם? את ראית מה הוא הביא? כן. זה מדהים. נראה לאדם. זה יופי של דבר. אתה תתעצבן אם אני אגיד שאתה נראה יותר טוב? האמת שכן, יותר יפה לך קצר. עכשיו זה הולך להיות יותר קצר. זמן? מתי? כן, גם לא. נגמרה העצלנות לעבוד. זקן זה עצלנות. וואו, זה המון, תקשיב. זה היה הרבה. וואו, זה כמות ממש יפה. כן. עכשיו אני? נראה לי שעכשיו אתה. כן. אחר כך אנחנו נרצה לסדר אותם. אוקיי. לא, אני לא מתחרטת. יאללה, רני. רני, אתה מוכן? רדי עודות, שתגבור נופר. אתה עושים את העצמה בזה? חמודי, אני לא יכול להטף אותך. אני לא יכול, אסור לי. אתה חמוד, אסור לי. יש את הריח של הכלבה שלי גם. על מה שלי? כן, והיא. כולם חופרים את האיבות. אני מתאים. כאילו, אבל לאפס. מה, מי, למה, איך מתמודדים? ברגע שמתקים טוב ומכנס מעל מכנס ומכנס פרווה, אז בסדר. וואנסי, בכלל, סיבת עשר. סופר, בסדר. עכשיו רגע. תעשי רגע איזה פריים קטן לפה. מה? וואו. אוקיי, בסדר, אז אחר כך. הכל. נמשיך עם מה זה בינתיים. אני חייב במיוחד בשביל זה. כן.
כן. ערן, אל תעשה פרצוף מסכן. שמה? אל תעשה פרצוף מסכן. אתה מקוות. בסרון, אתה בא? אתה בא לעשות קרפות? הוא העריך במיוחד בשביל זה, הוא יפה. בערך באחת... אבל אין מה לעשות עם השער הזה? לא, זה... אי אפשר. יאללה, בוא. כן, נכון. הנה רגע, רינת. כמה יש כמה שנים? רק התחלנו, אנחנו עוד שלוש. יפה. כל הכבוד. וממש יפה לך ככה. שאמרתי לאנשים בעבודה שאני הולך להוריד את הכל, אמרו לי טוב שעזרת אותנו בראש. זה לא יבוא בהפתעה. כן. כמות השיער, ערן. האמת שיפה לך גם רק שפם, זה מצחיק. לא. כן, זה מצחיק אבל. אתה תראה את זה אחר כך, זה יפה לך. נכון, יפה לו רק שפם. כן, זהו. בסדר, זה לוק. בפעם הראשונה אז עשו לו כזה... אני לא רואה אותו ככה בלי איזה. אני טוב חדשים. צומח לו יחסית מהר, שער. על מה? שמי? מה זה, אלמה? מה זה? זה היה פשוט. כן. לא, את לא עושים עם סכין. כך. אין לי שם בעיה עם סכין על ה... תצלם את מה שנשאר שם, את ה... כן. את התוצאות. וואו. איזה דבר. היי. שבת. אבל את שלי אתה מצלם מהטלפון שלי. אפשר גם וגם? אפשר גם וגם. לא יודע. תטריד מפה. לא רוצה לעצור את ה... האיש והגדה. מה קורה? אתה סגן? אתה סגן? אז בוא, תחכה שרועי יעשה. כן, עכשיו, עכשיו צריך להתקלח. עכשיו אתה? רגע, לא, עכשיו קודם מעיין. עכשיו אני, כן. תניח את הדברים פה. כן, רגע, זה קצת יותר טריקי, כי צריך לעשות... צריך לעשות הרבה צמות. הרבה צמות קטנות, עד הכרכפת בערך. אוקיי, דרני, אתה משתמש גם שלי? אוקיי. רגע, יש. We are live. הנה, אבל... אנחנו נתנת? מה? לא, הנה, הנה זה בסדר, זה לייב. יאללה. תעתים משתמשים בכל. כל...
סנטימטר של שיער שלך. רוצה שאני אשמור עליהם? לא, לא. אני אשמור אותם שם. לא, לא, לא. חמודי. זה התפקיד שלה. ביחס. וואלה, אתם מדהימים שאתם כל פעם באים מחדש. הוא כל שנה בא לגלח את הראש. היא כל שלוש שנים באה לגלח את הראש. כן. לגלח את הראש. היא צריכה לעשות את הזמן. זה שלוש שנים. מה, יש לך צופה אחד. מה יש לי? צופה אחד. היי. לפני שלוש שנים, מעיין הגיע לפה שהיינו שם ברחבה הזאת. עם שיער קצת פחות עבור. היא אמרה, אני רוצה לתרום את השיער לפה. היא אמרה מעולה, אז תעשו הרבה צמות קטנות ותגלחו. אז היא גם עשתה קרחת וגם תרמה את השיער לפה. והיום, שלוש שנים אחרי, בא לעשות זה עוד פעם. זו רינת מטופלן. טוב שיש אלמה. טוב שיש אלמה. מעיין, לירון is watching, wave. טוב, עכשיו אני אעלה פוסטים, אנחנו נראה. טוב? לאירוע. אפשר בכלל עם גרח למישהו, כי זה זמן לוקח את הזמן. חבל על הזמן. אני רוצה לשלוף כיסא? יאללה. אז כן, אז אפשר עוד כזה. אז אתה... רק בעצמה שנייה מתוקשה. תסיימי את זה רגע ו... אלון, אתה רוצה להעשות לו? מה? אתה גאלה? רגע, אוי, אנחנו לא שמים סרטים. שמעתם על סרטים. לחץ שתיהן. שולחים לך אהבה. זהו, אני משאיר אותך ככה. קצת קרוב לאמצע, שיהיה מוהק כמו שצריך. כן, שיהיה סליחה מיסטרטי כזה. שלום דיאנה. ליאור, צלם אותו ככה. עשיתי לו מיסטר טי. כל ה... כלבת שירות זה כמו כלבת נחייה, אבל למצבים נחייהם. זאת אומרת, כלבי נחייה עד לפני כלבי שירות נשים, נפיסים, נגילקטים, סיכויים, היא ספציפית לפוסט טראומה. היא שלי, אני לא מעלת. ובגלל זה היא גם קופצת עליי כל כך הרבה, ומנקקת את האגותי כל כך הרבה, כי אני קצת לחוצה. היא מזהה את זה, והיא... כן.
זה כלבים שיש להם את האינסטינקט הנכון. בדרך כלל הולכים גולדנים, לברדורים ורואים גרמנים. היא ספציפית מעורבת. אבל בעיקר מה שצריך זה שיהיה להם את האינסטינקט הנכון. עכשיו, יש לך תארים? זהו, שלא. כי אני הבאתי סכין גילוח וקצף. שהם לחוצים, ומגבות. הם רוצים מרחב. אז כשהם חושבים מישהו אחר, חרדה, אז הם נותנים לו מרחב. מה? לא, לא, הבאתי. וכלבים שהאינסטינקט שלהם הוא הפוך של להרגיש חרדה ולהתחרב, אז הם יכולים להיות כלבי שירות להם. אלמה. כן. איך מה? איך מזהים את התכונה הזאת? מדמים מצב של מישהו בחרדה, ורואים אם הם מתקרבים או מתרחקים. בגיל מאוד מוצא שהם גורים. של מי המים האלה מהשולחן שם? יכול להיות ששלי. שלי. בטח. יפה שלי. עמית איתן ואימא שלי גם צופים. היי. אלמה. אלמה. שבי. טובה. מה? טובה. כן, שם אני אשרה. עושה תריה. אלון. מוכר לי הלוק הזה. כן, אה? זה... יש היום אזכרה. כן, הנחתי שזה קשור. אזכרה לחברה שנפטרה מסרטן בכיתה ג' וואו. צירוף מקרים. כן. צירוף מקרים משהו. נכננתי לעשות את זה הפוך, ללכת קודם להזכרה ואז לבואנה, אבל פחות מבחינת זמנים. נראה לי שאתם יכולים להתחיל. כן. בלי חלוק. אפשר אולי להוציא שם את החלוק. לא, רגע. כן, בואו נקבל את הקריב של הדבר הזה. כמו שאמרתי, זה מאוד אני מגר מבחינתך. גם זב מגיע. רון, כל הכבוד על הישור. כן? עוד מעט נוריד את הכל. תקשיבי, אנשים שאחר כך יקבלו את זה, הרבה יותר עומס. זה נכון. כן, הם אנשים אמיצים באמת. זה יגדל מאוד מהר. ואני לא מומחה בנושא, אבל שמעתי הרבה סיפורים, וכל דבר קטן עוזר, בין אם זה עוד... עוד פאה, בין אם זה מישהו שמגיע לבקר אותם, בין אם זה משחק שהם יכולים לשחק. כל דבר קטן זה הרבה. מה הסיכוי שיש לך סוללת? שלום. היי. מה העניינים? שלום. מה המצב? מה נשמע? מעולה. אנחנו מצלמים בשידור חי. אני עשיתי גלח לפני 3 שנים, ואני עושה גלח עכשיו שוב. זיהיתי. כן. עוד פעם גלח? סיבוב שני. וואלה. מדליק להלאה. כל הכבוד. תראו איזה מגניב. שלום כלבלב, לגמרי מגניב. ואת בעלת אגם זה. לא בפעם שלישית עכשיו. ברור. לא, אבל התסרוקת שלך עושה לי השראה לפורים עוד רגע. לגמרי, אולי נלך על משהו כזה. לא יודע, אין את הביטחון. מה זה משנה? מה משנה בדיוק? למה צריך להגיע סיבה פיש? זה נראה טוב, לא צריך באמת. זה לחצירה של הפיש, אין בעיה. אמא? היי. איזה רבה. איזה רבה. איזה רבה. איזה רבה. איזה רבה. איזה רבה. שלום. שנייה רואי, אני רק אומר לאחיינים שלי שלום. זה לא שיש לו בעיה עם זה שאתה יושב עם ראש רטוף, אין את החורף וזה. שלום, אין גשם. שלום, זה תמי. סליחה? סליחה? הוא חמוד.
טוב, יפה. רגע, יאללה. יש לי קצת קפה. עוד תעדן אחד. טוב, בוא נראה מה נשאר בראש לך. One down. What? מה אתה רואה? אבל בסדר, אבל... אתה רואה שאתה סופר אותם? אתה גם קצר, אתה אולי לא תהיה כזה קצר. יש עד הרבה, אני רוצה עוד 10. כן, אני אמשיך עוד קצת. אני אשים סוללה חדשה, רגע. היי מירי, היי אנה. קוראים לה אלמה. אלמה. תודה. די לי. כמו פעם קודמת, את מסמר הערב. תחזיקי את כולם יחד. רגע, אלמה? כן, היא תורמת את הכל. מירי שאלה. רגע, אתה בן משהו דודי עוד דודי עוד עולון, אבל לא נתת לו. אני מקווה שהמיקרופון עובד מספיק טוב. אני אקרא לך מהחלה של שבת שלך. אה, אני אצלי. יואו, איזה חלה טעימה. וואו. מה? לא אמרת? זו חלה טעימה שאני חושבת שלי חינך חגל. חושבתי שאמרת חיה טעימה. גם. גם. מה זה? אלבה. בואי תשאיר את זה ככה. אלבה טובה. יואו! זה לא סימוי שצריך עוד ליישר. לא, צריך עוד גם לעשות עמוד שנוי. להוריד את הזקן? מדהים, אה? להוריד את הזקן. אתה צריך להוריד לי גם את הזקן. ממש. בשורת השמפויים בסופר. לא. ממש לא. זה עדיין מרגיש כאילו השיער. והאם המסאז' קרקפת שאני עושה לה? לגמרי. בשביל זה באתי. עיסוק קרקפת זה נהדר, תמיד. אני תמיד בשביל זה הולכים להסתפר, לא?
בשביל החלק של המסע. אני מפחד פה מהסיטואציה. כבר דורשים... מעיין? כבר דורשים סט תמונות לפני אחרי. מה? כבר דורשים סט תמונות לפני אחרי. ברור. אני, אותי מעניין לשמוע אם ליאור החליט אם הוא עושה קרחת או לא. לך על זה, יאללה. יאללה, תעשה, נו. אנחנו כבר עשינו. ברור שהוא עושה. תעשה את זה בעוד שבוע ותצטער שזה לא היה היום. אנחנו כבר עשינו. יאללה, בוא תצטרף. רגע, איפה רואי? תסתכל עליי ותגיד לי שאתה לא עושה, כי אתה מפחד להבין. איפה רואי? שער הוא סוג של... שער הוא סוג של מגן קטן שלנו. מעניין, אבל על הסכין או רק מכונה? על הסכין, על הסכין. הסכין? בטח. השער שלנו סוג של מגן קטן, לא? מה את אומרת? מה? השער שלנו סוג של מגן על עצמנו. וואי, השיער הוא לגמרי... להפקת לקחים. שנה הבאה, אני אביא לך מתקן כזה, אתה יודע. חרס כזה של מי עדן, תביא שני גלונים גדולים, נמלא אותו במי ברז רגילים, אין לך ברז. לא זה שעוד לא הבנו את זה אחרי 5 שנים. זה... מה את אומרת, אבא שלך יאהב אותך יותר אחרי זה? לא עלה. בואו להצטרף. זה עדיין מרגיש כאילו השיער שם אגב. לא, זה פנטום, זה פנטום. זה כאבי פנטום. שיער פנטום. זה עובר. רחל מוסרת שאת מרגשת. את מרגישה מרגשת? יאללה. עם הכיוון. אני אוהב אותך. אם את... תקשיב, אם זה בסוף היה באמת שבוע שעבר, אז גם אבא שלי היה בסוף לעשות את זה. שבוע שעבר היה זה גבר יותר טוב. כפיים, חברים. את יודעת מה זה אומר? כן. זה באירוע מספר 8, אנחנו חוקים רק פעם נוספת. ברור. עכשיו גם רק רציתי לוודא. האמת שהיה לי כמעט מספיק שנה שעברה. כמעט. זה היה עניין של סנטימטר, שתיים. בסדר. אלון, תקשיב, אתה צריך להוציא כרטיסיות, וכל מי שתורם 4 פעמים מקבל תרומה 5 חינם. תחשוב, כמהלך שיווקי זה מעולה. טוב. סיימת, אלון? יאללה, בואי. באמת, בואי. בואי. יש מספיק. אני כזה אורך תרמתי עליי. בואי, איפה סרגל, בואי. יש מספיק, בואי נמדוד. בואי, שבי רגע. טוב, בואי נמדוד. בואי. בואי. אני עושה את זה. יאללה, אפה. יש פה ספה. זה לא פה. תקשיבי, זה חוויה מדליקה. אני כבר תרמתי פעם. אוי, שלום, מי אתה? רק למדוד. אם אנחנו לוקחים 6 סנטימטר, נשאר לך צפות. אבא! זה קרה. זה קרה. זה קרה. מתי? חבל, הייתה פה מישהי עם שיער כמו שלך שתרמה לי קודם.
אנחנו פה עד שתיים. מה העניין? שלוש. שלוש. אז למשל, אם הוציאה אותי מהתקפי חרדה, מביאה לי תרופות, שמה לב מרים. חמודה. תראה לי שהיא מזהה. נכון, טובה. הפעם זה הרבה יותר קל מפעם קודמת. טוב, עדיין נשאר קצת. אין פה... קריב? טובה. רגע, אני צריך ששניכם תרשמו את השמות. אוקיי, קחי את הטלפון שלך ובואי נסיים. תחיל את הטלפון ובואי נסיים. בואו לתרום גם. אנחנו פה עד שלוש. אנחנו לא, אבל הם יהיו עד שלוש. הם פה עד שלוש. כן, הכל בלייב. זהו. רגע, אני רוצה לסיים איתך בלייב. בוא. זה אלון. שלום, שלום. איזה יופי. ועוד מעט גם הוא עושה גלה. אז רגע, אז בוא נעשה טקס של נשים בתוך השחקית. כן. אלמד, גם את הגלח? לא, זה לא יתאים לו. לא, זה לא יהיה לה. טוב, כמה מילים? פשוט בואו גם, תתרמו גם, וזה שווה את זה. עושים הרבה טוב.